Uh, אנחנו uh, ביום, ליתר דיוק אפילו בשבוע, שבו uh, התברר שאנחנו חיים תחת משטר דיקטטורי חסר כל מעצורים, ומה המאפיין הכי בולט של משטר דיקטטורי? שהוא מצפצף, ממש מצפצף על כל חוק. הדיקטטור לא מעניין אותו משום חוק, והוא עושה ככל העולה על רוחו. וזה בדיוק, אבל בדיוק, מה שבית המשפט העליון עושה. כי לא אחר מאשר מייסד הדיקטטורה של בגץ, אהרון ברק, שכיהן 11 שנים כנשיא בית המשפט העליון, וקודם לכן כחמש שנים כמשנה לנשיא, לא, פחות מחמש שנים, אבל הוא כיהן גם כמשנה לנשיא לפני שהוא היה לנשיא, והוא ככה, הוא שדד לעצמו, ואין דרך אחרת אלא להגדיר זאת כשוד משפטי, כי פרשנות של פיראטיות משפטית, כמו שפרופסור ריצ'רד פוזנר, משפטן אמריקאי יהודי בכיר ביותר, שהוא גם שופט פעיל בבית המשפט הפדרלי לערעורים, הגדיר את הפרשנות של בית המשפט העליון אה, בהובלת ברק. פירטיות משפטית. פירטיות משפטית זה שוד. פירטיות זה שוד. שוד ים, שוד. שוד ים חמור יותר, כי שוד ים הוא פשע בינלאומי. שוד לא. אז יש לפנינו שוד בנסיבות מחמירות, שזה בריונות מהמהלך הכי גבוהה שתיתכן, כלומר, בפנינו בריונות משפטית חסרת כל מעצורים, שראשית נטלה לעצמה ללא אבק של סמכות לפסול חוקים. איך היא תרצה את זאת? היא אמרה, חוק יסוד, יש לנו חוקי יסוד, חוק יסוד הוא נורמה גבוהה יותר מאשר חוק רגיל, אז כל חוק רגיל שסותר חוק יסוד, בגלל שחוק יסוד נורמה גבוהה יותר מבחינה משפטית, אז צריך לפסול כל חוק שפוסל שסותר חוק יסוד. נשמע לא רע, הבעיה רק שזה לא כתוב בשום חוק שיש סמכות כזאת. ואז... אומר באותה נשימה, אומר הדיקטטור הגדול, אבל כשמדובר בחוקי היסוד לנו בית המשפט, אנחנו לא יכולים לעשות כלום. אם הכנסת כמועצה מכוננת תחוקק חוק יסוד כלשהו, מוצא חן בעינינו, לא מוצא חן בעינינו, איננו יכולים לעשות כלום. ואז הסתבר, כפי שאני אומר, שנים על גבי שנים, שהדרך היחידה לחסל את הדיקטטורה האיומה ונוראה שיצר אהרן ברק, היא באמצעות חוקי יסוד, שיחסלו את כל יסודות הדיקטטורה של בגץ. אחד היסודות הכי מובהקים והכי פעילים בדיקטטורה של בגץ, זה היסוד של... אי סבירות. כל מה שלא סביר בעיני השופטים שעושה הממשלה או כל רשות שלטונית בכלל במדינת ישראל, בג"ץ יפסול, למה? זה לא סביר בעיניו. כן, בעיניו. אמנם בג"ץ משתמש בלוליינות משפטית. ואומר, לא, לא, אנחנו לא שמים את שיקול דעתנו במקום שיקול דעתו של בעל הסמכות. לא, מה פתאום, אנחנו לא אנשים כאלה רעים וחמסנים. לא. אנחנו רק קובעים האם בעל הסמכות פעל כבעל סמכות סביר. אבל מי קובע אם הוא פעל כבעל סמכות סביר? הדיקטטורים של בג"ץ. אז כדי לפסול חוק רגיל, הם השתמשו בחוק-יסוד. אבל מאיפה יש לכם את הסמכות לפסול חוק-יסוד? האמירות ששום בית משפט במדינה דמוקרטית לא הוציא מתחת ידיו, כגון שימוש לרעה בסמכות הכנסת כמועצה מכוננת. או uh, למשל חוק uh, פרסונלי. Uh, כל הביטויים הללו, כל האמירות הללו, הן חסרות תקדים, אין להן יסוד, הן לא קיימות בשום מקום בעולם, והן נועדו לאפשר לבג"ץ לפסול חוקי יסוד שבאים לחסל את הדיקטטורה שהוא יצר פה. חד וחלק, אין שום דרך אחרת להגדיר את זה. בכלל, יש פה ניגוד עניינים קיצוני, הכי קיצוני שיכול להיות. בג"ץ דן בחוק שקובע את הסמכויות שלו. אין מדינה דמוקרטית בעולם שבה המחוקק והוא בלבד קובע את תחום הסמכות של בתי המשפט. רק המחוקק קובע את תחום הסמכות של בתי המשפט. לא, אין להעלות על הדעת בכלל תרחיש שבו בית המשפט יפסול חוק שמתייחס לסמכויות שלו. זה ניגוד עניינים הכי מטורף שיכול להיות. לא יכול להיות בעולם ניגוד עניינים חמור יותר, ועוד כשמדובר בחוק-יסוד. ולכן, ולכן, אה, מנפנפים לנו, האספסוף אה, שמתנגד לחיסול הדיקטטורה של בג"ץ, תמיד מנפנף לנו באמירה ההזויה, השקרית, הבזויה, שלא תיתכן, ואם הכנסת תחקק חוק שהג'ינג'ים צריכים לשלם יותר מס הכנסה, אז גם בג"ץ לא יוכל. קודם כל הוא לא יוכל. קודם כל הוא לא יוכל, אין לו סמכות. שנית, תפסיקו להלך עלינו אימים עם אמירות הזויות בקשר לחקיקות הזויות שאין שום סיכוי בעולם שהן תחוקקנה כדי להצדיק את הדיקטטורה של בג"ץ. בגלל אמירה הזויה של חוק הג'ינג'ים, אז רוצים להנציח את עילת הסבירות של הדיקטטורה של בגץ לפסול כל מעשה שלטוני שלא מוצאת חן בעיניו, שלא נושא חן מלפניו, הרי זה לא נשמע כדבר הזה. דרך אגב, ומה אם בגץ יחוקק או יפסול כל חקיקה שעניינה מדינת ישראל כמדינה יהודית? ומה אם בג"ץ יגיד מחר שהדגל של המדינה, ההמנון של המדינה והסמל של המדינה הם גזעניים כי הם יהודיים בלבד ובארץ יש גם שני מיליון גויים אזרחים מתוך כמעט עשרה מיליון ולכן לא יכול להיות שיהיו חוקים שהסמל של המדינה יהיה כל כך גזעני בהיותו יהודי בלבד. מה אז? נפסיק לשיר את התקווה? נפסיק להניף את דגל ישראל? ומה אם בג"ץ מחר יפסול את חוק השבות? אז לא נקבל יהודים למדינה? מי שהסכנה ממנו מפסיקה הזויה שמוכחת יום יום ושעה שעה זה מבגץ ולא חקיקה הזויה מהכנסת. אין שום סכנה כזאת. הסכנה היא בגץ. ולכן צריך להיות ברור וחד משמעי. חוק יסוד השפיטה קובע בצורה שאיננה משתמעת לשתי פנים. בתי המשפט שופט, לא חלה עליו שום מרות, אלא מרות החוק. ברגע שבג"ץ פורק מעליו את מרות החוק, הפסיקה שלו איננה שווה את הנייר שהאותיות עליו מודפסות. ולכן הממשלה והכנסת צריכות להודיע חד משמעית, לא נכבד שום פסיקה דיקטטורית, בלתי חוקית, ללא כל סמכות, בניגוד לכל נורמה מקובלת בעולם הדמוקרטי, לפסול חוקים שהם חלק מחוקה. לא נקבל. כמו שלא נקבל פסילה של חוק השבות, כמו שלא נקבל פסילה של חוק הסמל והדגל וההמנון, לא נקבל. כך גם לא נקבל כל פסילה של סעיף בחוק יסוד או צמצום בתחולתו או במועד תחולתו או בנגיעה בפסיק שלו. לא נקבל! לא נקבל! בשום פנים ואופן לא!